כן, בבקשה, מה אתם עושים? הלו, מה יש? בסדר, מה אתם עושים? מה מנקים? לא רוצה להפסיק זה בעל הבית שלך? מה אתה מנקה? אתם גונבים, לא מנקים. מה אתה עושה, אליעזר? מה אתה עושה בו? אני ברוך השם. מה אפשר לעזור לך? אני עושה את העבודה שלי, מה אתה עושה? איזה עבודה? זה עבודה, אליעזר, בוא. הרסת את כל העצים, הוורדים. איזה עבודה? זה עבודה שלך, אליעזר? אל תפריע לי לעשות את העבודה. אני לא מפריע לך, אבל אני שואל אותך, בתור אני, בוא, שומר של הכנסייה, ואתה ראית בבית משפט, שאני שומר. אתה יכול להגיד לי מה אתה עושה, בבקשה? חלאס, אנחנו בבית משפט כבר נפגשנו. בסדר, מה יש לך לעשות פה עכשיו? תגיד לי. אני זכותי לשאול אותך, אני שומר פה. חלאס, כן. בוקר טוב. בוקר טוב, מה? מה אפשר לעזור לך? מה אפשר לעזור לך, אליעזר? אני צריך שתצא החוצה, כי פה יש עבודות שלא תפריע ולא יפריעו לך ולא שום דבר. אני אצא, אין לי בעיה, אבל תגיד לי, מה אתם עושים עכשיו? מה שאתה יודע, מה שאתה יודע. שאני אגיד לעורך דין של כמו הכנסייה? שאתה אומר, זמיה בצ'ופו. בסדר? חלאל, בקיצור. כן, תגיד לי מה אתה עושה, זהו, אני הולך. אני מסדר את המקום שיהיה יפה. עכשיו אתה יכול ללכת ולא להפריע, כי תיכנס לפה... כי יש לנו דיונים בבית משפט, אליעזר. עוד לא הסתיים המשפט. שיתנו לכם אישור להיכנס, בבקשה. יש לנו אישור לעבוד. אהלן וסהלן. יאללה. אז תראה לי בבקשה את האישור, שאני אלך. טוב, בסדר, זה המצב. מה הבעיה? אני סך הכל מבקש האישור של העבודה לראות, זכותי. אני בו שומר של האדמה הזאת. תראה לי צו של העבודה שלך, מה הבעיה?